ברשותכם, בקיצור רב, מה לוח הזמנים פה? שאני יודע? מתי השיעור? מה כתוב? יש דפים פה? אז קח אותם. סליחה, על מתי? יש למישהו לוח זמנים? רבע לארבע. רבע לארבע? בסדר. טוב, אני אנסה בקיצור לעמוד פה על ארבעת הפרקים הראשונים, שלושת הפרקים הראשונים של ספר שמואל א', מתוך רצון לנסות לראות בהם איזשהו בסיס לנושא שאנחנו עסוקים בו עכשיו, היחס שבין אדם לאלוקים, לפחות בשתי מערכות שונות של בחינות. הפסוקים ידועים לכולם, ואף על פי כן נקרא בהם כדי להיות מסוכרנים על אותו רעיון, וכדי שהפסוקים יהיו לפנינו, נעיר גם כמה הערות שמשמעותן תתברר רק בהמשך השיעור, משום שאני חושב שהיכולת ללמוד את פרק ג' שבו אני רוצה להתמקד בסוף פרק ב' ופרק ג' תהיה רלוונטית רק אם אנחנו נראה גם את הפסוקים של פרק א'. אז נקרא ברשותכם במהירות כדי שנהיה כולנו על אותו דף את הפסוקים. ואיש אחד מן הרמתיים צופים מהר אפרים, ושמואל קנה בן ירוחם בן אליהו בן תוכו בן צוף אפרתי, ולא שתי נשים, שם אחת חנה ושם השני פנינה, והיא לפנינה ילדים ולחנה אין ילדים. ועלה האיש ההוא מעירו מימים ימימה להשתחוות ולזבוח להשם צבאות בשילו, ושם שני בני עלי חופני ופנחס כהנים לאדוני. יש פה, לדעתי בפסוק הזה יש סוד גדול ששווה לקרוא אותו, אולי אני אפסק אותו קצת אחרת, אבל זה די מסתדר עם הטעמים. כנראה שיש פה ויכוח בין הממלכתים ללא ממלכתים בפסוק הזה. זאת אומרת, נקרא את הפסוק כמו שאני מבין אותו. ועלה האיש ההוא מעירו מימים ימימה להשתחוות ולזבוח להשם צבאות בשילו. הוא הלך למשכן, מה אמרו לו כולם? תגיד, השתגעת, לאן אתה הולך? ושם שני בני אלי, חופני ופנחס. מה, אתה הולך לשם? מה, אנחנו לא יודעים על חופני ופנחס מי הם? תכף נראה גם מה הפסוקים יספרו לנו בהמשך. מה הוא עונה? בסדר, אבל הם כהנים להשם, עדיין, מבחינת התפקיד שלהם, מבחינת השייכות שלהם, מבחינת מה שהם, עדיין המשכן הוא משכן. אז נכון, יש את חופני ופנחס, ויש לנו בעיה איתם, אבל המשכן לא מאבד את משמעותו ברגע שיש שני אנשים שלא מתנהגים באופן ראוי במשכן, וזה נושא מאוד מאוד משמעותי להמשך הבירור שלנו. זאת אומרת, האם כאשר אנחנו כולנו נוטים לזהות היום באופן מאוד משמעותי את המוסדות עם האנשים שנמצאים בראשם, ולא מצליחים הרבה פעמים להבחין בין הערך של הדבר מצד מה שהוא, לבין הצורך לפעמים לראות באנשים ספציפיים כחוטאים, כאנשים שצריך להחליף אותם, כאנשים שהם אולי להורים, אבל כנראה שזה השיחה שמתנהלת כאן. זאת אומרת, הוא הולך לסבוח לשם צבאות בשילו, כולם אומרים לו מיד, היי, ושם שני בני אלי חופני ופנחס. הוא אומר להם, בסדר, אבל עדיין הם כהנים להשם, זה התפקיד שלהם, ואני בכל זאת, אף על פי כן, ממשיך ללכת לאותו מקום, וזה כנראה דיון שממשיך בעם ישראל ללוות אותנו במשך שנים רבות, שכל פעם יהיה לנו איזשהו עימות בין האיש לבין האישיו. כלומר, בין הנושא, בין הרעיון, בין הדבר שאליו אנחנו רוצים להגיע, לבין האנשים שמייצגים את זה, שהם לא תמיד עושים את זה באופן ראוי ונכון. אוקיי, נמשיך. והיום ויסבוח אלקנה ונתן לפנינה אשתו ולכל בניה ובנותיה מנות, ולחנה ייתן מנה אחת אפיים. לא נגיד את מה שכולם אומרים, שהביטוי התנכי למנה אחת אפיים הוא הפוך ממה שאנחנו רגילים להשתמש פה בעברית המדוברת היום. מנה אחת אפיים זה כפול, לא נתתי לו על הראש, אלא נתתי לו יותר, זה צ'ופר, אבל נעזוב את זה כרגע. ולחנה ייתן מנה אחת אפיים כי את חנה אהב, ואדוני שרה רחמה. שאלה מעניינת נוספת, לא אעמוד עליה בשיעור, האם יש קשר בין המילים ואת חנה אהב ואדוני שרה רחמה, האם יש קשר או שניים תיאור של שני פרטים? זו שאלה שתיקח אותנו לשיעור אחר, אז נעזוב את זה כרגע, אבל שימו לב לאהבה הזה. וכן יעשה שנה בשנה מידי על אותו בבית אדוני, כן תכיסנה ותבכה ולא תאכל, ואומר לה אלקנה אישה, חנה, למה תבכי ולמה לא תאכלי, ולמה ירה לבבך, הלא אנוכי טוב לך מעשרה אבנים. שימו לב גם פה, אתן הערות ככה על דרך הקריאה, זה לא המקום הראשון, כולכם מכירים את זה גם בפרשת עמלק, כאשר התנ"ך רוצה לספר לנו שמישהו בכה, אז הוא נותן לנו גם את המנגינה של מה, כן? למה תבכי ולמה, למה, אתם שמים לב שיש פה ניקוד של סגול מתחת למה, מה שלא מקובל בדרך כלל, לא למה אלא למה, כדי לתת לנו את המנגינה, את האווירה של הבכי הגדול שנמצא שם. זה לפחות מופיע שלוש פעמים בתנ"ך, שבמקום שיש בכי הניקוד הופך מקמץ לסגול. אז שימו לב לנקודה פה, נמשיך. ולמה ירה לבבך, הלא אנוכי טוב לך מעשר הבנים. ותקם חנה אחרי אוכלה ושילו ואחרי שתו, ואלי הכהן יושב על הכיסא על מזוזת היכל אדוני. והיא מרת נפש ותתפלל על אדוני ובכו תבכה. יש פה מקום להעיר, אם היה זמן,
מה פירוש הביטוי ותתפלל על השם? אנחנו יודעים מה זה להתפלל להשם. מה זה להתפלל על השם? אני מניח שגם זה ננסה לטפל בו קצת בהמשך השיעור. זה גם כן ניסוח יחידאי במקרא ובתנך, שבו אנחנו מוצאים שמישהו מתפלל על השם. נמשיך. ותידור נדר ותאמר, השם צבאות. אנחנו מכירים את הגמרא בברכות שאומרת שהביטוי השם צבאות הוא ביטוי ייחודי, וכאן הוא אחד מהמקומות הראשונים היחידים שבהם משתמשים בתואר הזה. מה משמעות הביטוי השם צבאות? גם בזה נטפל בהמשך. מתי משתמשים בתואר השם צבאות? מה הוא רוצה לומר? השם צבאות, אם ראות תראה בוני אמתך וזכרתני ולא תשכח את אמתך, ונתתך לאמתך זרע אנשים ולתתיו לאדוני כל ימי חייו, ומורה לו יעלה על ראשו. והיה כי הרבית להתפלל לפני אדוני, ואלי שומר את פיה. שימו לב, יש כאן דבר מעניין, רק כדי לראות שההערה הדקדוקית שלי מקודם, הקריאה הרגישה שניסינו לקרוא בה, היא רלוונטית. חזרנו להתפלל לפני השם, אל השם, לפני השם, חזרנו לשפה הרגילה. כן, הביטוי הזה על השם היה פעם אחת ונעלם. מעניין למה חזרנו עכשיו לניסוחים הרגילים. ואלי שומר את פיה. זה דרך אגב פסוק שתמיד מטריד אותי. הרי אחת יש שאלות בתנ"ך, אני אגיד את זה, שמי שמלמד תנ"ך הרבה פעמים אנשים דתיים, אז הוא נתקל בתופעה נוראית, זה אולי עכשיו אי אפשר לדעת מה מקליטים פה עכשיו עם כל ויכוחי התנ"ך, אז לך תדע מה מותר להגיד ומה אסור להגיד. אבל הרבה פעמים כשאנחנו לומדים תנ"ך, אז יש המון שאלות שהן נמצאות לנו בפנים, אנחנו אפילו לא יודעים לנסח אותן, אבל הן מאוד, מאוד קשות לנו, ויש... אתה לומד הרבה פעמים אנשים לא יודעים, ופתאום שאני אומר לך שאלות שבחיים לא נתקלת בהן, והן כאלה שאלות של פשט. שאלת הפשט שצריכה לעורר כל אחד ואחד שעומד כאן היא השאלה הבאה. מה, הכהן הולך ומסתכל על השפתיים של אנשים שם? מה הוא עשה שם? איך הוא ראה את זה? איך הסיטואציה בכלל נוצרת? איך זה בכלל קרה? מה, היא לא הייתה בעזרת נשים? היא הייתה בעזרת גברים? איפה היא הייתה? מה, איך היא ראה את זה בכלל? איך, תחשבו רגע, איך זה קורה? אנחנו מתייחסים לסיטואציה הזאת כסיטואציה מאוד פשוטה. אגרה, באמת בגלל זה, מסביר פה הסבר מדהים, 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 מדהים. אגרה מסביר שלכהן היה על הבטן, כן, על החזה שלו, את אותן אבנים, אבני החושן, שנמצאים על לוח ליבו, ויש אגרה בכל אליהו, ויש באבנים האלה גם אותיות. ופתאום, כך כותב האגרה, ארבע אותיות נצנצו שם. שין, כף, ריש, היי. עכשיו, המילה שין, כף, ריש, היי יכולה להיות כמה משמעויות, נכון? זה יכול להיות כשרה, זה יכול להיות כשרה, וזה יכול להיות שיקורה. אבל פתאום עומד הכהן הגדול במשכן, והוא מנהל את מערכת החיים הרוחנית בתוך המקום הכי קדוש, ופתאום הלוח מנצנץ לו, ופתאום הוא רואה ארבע אותיות, ונבך, בגלל מה שקראנו בהתחלה והסברתי את הוויכוח אם לבוא למשכן או לא, אין במשכן עוד אנשים, כי אף אחד כמעט לא בא, אז הוא רואה שם אישה אחת, ואז מה הוא אומר לה? נורא פשוט עכשיו להבין לפי הגרם מה הוא אומר לה. הוא אומר לה, ויאמר אליה, אלי, עד מתי תשתקרין, הסירי את ינך מעלייך. כלומר, לפי הגרם זה די ברור, תשתקרין כי הוא ראה את האותיות. שין כף ריש היי, שין כף ריש היי שיקורה, הוא רואה אישה שנמצאת שם, האישה מדברת אל עצמה במר ליבה, אז אומר לה אלי, מדוע תשתקרין? זה לא שאלי הכהן עכשיו מסתובב במשקל ומסתכל על השפתיים של בנות. זה לא הסיטואציה. היה שם איזה מגה דרמה פתאום במשכן. קרה שם פתאום משהו שלא קרה לפני כן, וזה גרם לאלי בעצם לעשות איזושהי פעולה יוצאת מדרך הרגיל, וללכת לחפש לראות למה זה קרה. אוקיי. אם אפשר, אם אפשר יותר בקול, אז בשמחה. כיוון שהוא ראה את זה, לא, אז אני אומר, כיוון שהוא מסביר אגרה, למה אלי הלך להסתכל על פיה, על שפתה, מה קרה שאלי הלך להקשיב למה שקרה? כי הוא ראה שם את הדבר הזה, והוא חשב שיש שיקור בבית המשכן, שכאילו מזהירים אותו, יש פה שיקור. ואז הוא שומר את פיה, לראות מה היא אומרת. בסדר? זה לפי אגרה ההסבר. אחרת אני אומר, אני מסכים שהפירוש של הגרא, למען הסר ספק, הוא לא כתוב בפשוטי הפסוקים, אבל הוא בהחלט מתייחס לאיזה קושי שהעליתי אותו מקודם, איך בכלל נוצרה הסיטואציה הזאת שהוא אלי שומר את פיה. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה פתאום
אליש אומר את פיה של אישה שבאה למשכן, זאת שאלה שאנחנו חייבים בפשוטו של כתוב לשאול אותה, אז הגרם מציע הצעה, אם יש לך הצעה אחרת, זה בהחלט לא יכול לבוא בחשבון, אבל אתה מבין שמבחינה, נקרא לזה צניעותית, בסדר? או בימינו זה לא היה עובר, בסדר? זה לא משהו שהוא נתפס לנו בהיגיון שהכהן הגדול מסתכל על השפתיים של אנשים שבאות להתפלל במשכן. אתה מסכים איתי? זאת אומרת, זה מה שהציק כנראה לגרה. בכל אופן גם לי. להבדיל. אז נמשיך בפסוקים. ותן חנה ותאמר לו, אדוני, שק שת רוח אנוכי, ויין ושחר לא שתיתי, ואשפוך את נפשי לפני השם. אל תיתן את עמתך לפני בת בליעל, כי מרוב שיחי וכעסי דיברתי עדנה. ויעל אלי ויאמר, לכי לשלום, ולא ישראל ייתן את שאלתך אשר שאלת מאמו. זה גם שאלה וגם השאלה, מה שאת רוצה להשאיל, כי הרי מה אמרת? אמרת שאת רוצה לקחת אותו ותתני אותו ומורה לא יעלה. אז שאלתך כאן זה גם מלשון שאלה וגם מלשון השאלה, את מה שאת רוצה להשאיל אחרי זה חזרה, כל זה יקרה. ותאמר, תמצא שפחתך חן בעיניך, ותלך הישר לדרכה, ותאכל ופנה לא יהיו לעוד. וישכינו בבוקר וישתחוו לפני השם, וישובו ויבואו אל ביתם הרמתה, וידע אל קנה את חנה אשתו, ויזכרה השם, ויהי לתקופות הימים, ותר חנה ותלד בן, ותקרא את שמו שמואל, כי מהשם שילתי. ועכשיו מפסוק כ' עד סוף הפרק, אני לא רוצה להיכנס לזה, כי זה נושא לשיעור אחר, אנחנו מוצאים שלוש הנמקות שונות לסיבה למה קוראים לו שמואל. לא ניכנס כרגע לשלושת הנמקות, אבל מי שירצה אחרי זה, כדאי שתקראו את הפסוקים האלה כדי לראות שבתוך 8 פסוקים מופיעים 3 הסברים שונים למה קוראים לו שמואל, נעזוב את זה. אחר כך פרק ב' נדפדף. פרק ב' מתחיל בפסוק א' עד י', זאת התפילה, נדלג אנחנו גם עליה היום, ונתחיל בפסוק י' א', שהוא בעיניי פסוק מאוד מעניין לנסות להבין מה הוא אומר. וילך אלקנה רמתה על ביתו, והנער היה משרת את אדוני את פני אלי הכהן. ובני אלי בני בליעל לא ידעו את אדוני. ומשפט הכהנים את העם, כל איזובח זבח, ובא נער הכהן כבשל הבשר והמזדק שלוש השיניים בידו, ויקה בכיור או בדוד או בקלחת או בפרוד, כל אשר יעלה המזלג ייקח הכהן בו, ככה יעשו לכל ישראל הבאים שם בשילו. וגם בטרם יקטירון את החל, ובא נער הכהן ואמר לאיש הזובח, נע בשר לצלות לכהן, ולא ייקח עמך בשר מבושל כי עמך. ויאמר אליו האיש, כתר יקטירון כיום החלב, וקח לך כאשר טובה נפשך, ואמר לו, לא, כי אתה תיתן, ואם לא, לקחתי בחוזקה. ותהי חטאת הנערים גדולה מאוד את פני אדוני, כי נייצו אנשים את מנחת אדוני. ושמואל משרת בפני אדוני, נער חגור אפוד בבד. ומעיל קטון תעשה לו אמו, ועלת לו מימים ימימה, בעלותי תשאל לסבוח את זבח הימים. ובירך אלי את אלקנה ואת אשתו, ואמר, ישם אדוני לך זרע מן האישה הזאת, תחת השאלה אשר שאל אדוני, וילכו למקומו, כי פקד אדוני את חנה, ותר ותלת שלושה בנים ושתי בנות, ויגדל הנער שמואל עם אדוני. ב-21 הפסוקים שקראנו עכשיו, אם אתם שמים לב, התנ"ך עושה פעולה מדהימה. וזה, הוא לא עושה לנו את כל הפסוקים על אלי על שמואל במקום אחד, ואת כל הפסוקים על בני אלי במקום אחד, אלא בעצם יש פה, אם תשימו לב, ערבוב של הסיפור. פסוק, רק כדי שנעמוד על זה ונראה כמה זה מעניין. פסוק אחד מתחיל, פסוק י' א', מדבר על שמואל, ואז פסוק י' ב' מדבר על אלי, ואחר כך מפסוק י' ג' עד פסוק י' ז' אנחנו מדברים על עוד פעם על בני אלי, ואז אנחנו חוזרים לדבר על שמואל. אי אפשר להימנע מן העובדה שהדברים כתובים בפרק באופן הזה כדי ליצור השוואה ביניהם, וכדי בעצם להראות את אלה כנגד אלה, כנגד זה, אלה כנגד זה. אי אפשר להתעלם מן העובדה הזאת, שבעצם כל המטרה של הפסוקים שאנחנו קוראים עכשיו היא לעשות השוואה בין שני הילדים, בין הילד המאומץ, הילד המושאל, בין הילד המאומן של אלי, לעומת הילדים הביולוגיים שלו. ועכשיו אנחנו צריכים לקרוא ביחד את הדברים ולנסות להבין מה קרה שם. וכדי להסביר את זה, אני רוצה להתחיל קודם כל מהפסוקים על שמואל, רק ברמת השאלה, ואחר כך לעבור לפסוקים על בני אלי, כדי להבין את הסיפור באופן עמוק יותר. אז שימו לב עכשיו לסיפור על שמואל. נתחיל מהפסוקים של שמואל. כדאי לקרוא אותם ביחד שוב. נקרא אותם לאט לאט. פסוק י"ח. ושמואל משרת את פני אדוני, נער חגור אפוד בד. מה קשה בפסוק הזה, חברים? מה קשה בפסוק הזה? אז מה? הוא לא כהן, יפה. כלומר,
כלומר, הקושייה הראשונה שכל אחד פה צריך לשאול את עצמו, והיא שאלה בעיניי שוב פעם, שאנחנו לא שואלים אותה כשאנחנו נותנים את הפרק, סליחה, עם כל הכבוד, מאיזה שבט הוא? מאיזה שבט הילד? יפה, ואנחנו מדברים על מה? על כהנים. מה הולך פה? מה הולך כאן? לא מסתדר. אז זאת שאלה ראשונה שאתם חייבים לשאול אותה, אחרת אי אפשר להבין את הפסוקים פה, לכן כנראה מספרים לנו פה סיפור. סליחה? שבט אפרים, לא לוי, אפרים. אפרתי, על מי מדובר כאן? כן, אבל מי... אנחנו מדברים פה עכשיו על הילד שהוא הבן של מי ברשותך? יש לנו פסוק א', מהר אפרים, אפרתי, נכון? יש לנו פסוקים... בסדר, עכשיו אתה כבר הולך למדרשים, אני לא נכנסה לתיאורי הבן של מי הוא וכו' וכו'. בכל מקרה הוא לוי, בכל מקרה הוא לא צריך להיות עם אפוד, בסדר? יהיה אשר יהיה. לדעתי הוא... נעזוב כרגע את המדרשים, אבל ברמת הפשט הוא ודאי לא צריך אותי מפות, זה אתה מסכים איתי, הוא משבט אפרים כפשוטו של כתוב, אתה אומר הוא משבט לוי, הוא גם לא צריך אותי מהאפוד. אז קודם כל הקושייה הראשונה זה מה הוא עושה עם האפוד, האפוד הזה הוא בכלל לא צריך להיות עליו. אז זו השאלה הראשונה שאני מציע שנשאל אותה. השאלה השנייה היא השאלה הבאה, שימו לב, פסוק יוטט, בוא נקרא אותו ביחד לאט לאט, ומעיל קטון תעשה לו אמו, והעלת לו מימים ימימה, בעלותה את אישה לסבוח את זבח הימים. מה קשה בפסוק הזה? מה קשה בפסוק הזה? מה זה? עוד פעם? זה שאלה ראשונה. אז אתה אומר, קורה פה דבר מעניין. בתחילת הספר, כשלא היה לילדים, הוא רצה לעלות והיא לא רצתה, עכשיו הכתוב מתאר לנו פה איזשהו היפוך תפקידים, ועכשיו היא רוצה לעלות והוא פתאום לא רוצה לעלות, היא צריכה להכריח אותו. מדברים על זה בפרשנים. שאלה מאוד פשוטה, כן. מה? תמשיך את השאלה, עוד, ומה עוד? ועוד דבר, מה עוד? יפה מאוד, זאת אומרת, השאלה הכי פשוטה. כתוב ככה, ומעיל קטון תעשה לו אמו, והעלת לו מימים ימימה, בעלותה את אישה לסבוח את זבח הימים. בתרגום לעברית היא כל שנה, כשהיא באה לבקר, היא הביאה איתה מעיל. אבל הוא גדל, לפחות ממה שאני מכיר את עצמי, זה מתחיל עם מעיל קטן, עובר אחרי זה מיד ללארג', אחרי זה לשלוש אקסטרה לארג', יש בזה תהליך. אז היה צריך כתוב הפסוק, ומעיל תעשה לו אמו, היא עשתה לו מעיל, וכל שנה היא הביאה לו אותו במידה המתאימה לאותה שנה. אבל מה זה המעיל הקטן הזה שכתוב כאן? מה זה, הוא תמיד היה מעיל קטן? אבל כתוב, והיית לו מימים ימימה, את המעיל הזה, לכאורה, לא, מימים ימימה זה כל שנה, היא כל הזמן באה והביאה, היא עולה כל שנה מחדש, היא מביאה את המעיל, כן. אז אתה כבר מתחיל את התשובה. ואנחנו צריכים עכשיו לנסות להבין מה זה הבג הזה שנקרא מעיל קטון. כן. אבל כשהוא גדל, וכשהוא גדל, לא, אז אני אומר, אם היה כתוב מעיל תעלה לו אמו מימים ימים, אז זאת אומרת שכל שנה היא מביאה לו מעיל, זה בסדר. אבל כתוב שהביאה לו כל ימים מעיל קטן, אז בואו נתקדם כדי להסביר. ואם הוא בן 14 ו-16 ו-18 ו-20? עדיין קטן? אתה אומר כאילו אמירה פולנית, הילד הקטן של אמא. לא, זה, אני מבין. למה אתה חושב ככה? תשאל, אני בתור בן לאימא ופחות יותר בגילים שאתה אומר, אם ממשיכה להביא לי מעיל גם היום, תהיה רגוע. מימים ימימה, כל שנה מחדש, כולל, מה? אלא אם כן תסביר, אלא אם כן תצטרך להסביר, שמעיל קטן, אין הכוונה מעיל קטן, כמו שאתה התחלת לומר במידות, תכף ננסה להבין מה זה המעיל הזה, אלא? אלא, מעיל זה בגד רק של כהנים. הוא לא הלך עם המעיל, כשכתוב כאן שהוא הלך עם זה, זה לא מעיל כמו של כולם, זה מעיל זוטה, מעיל קטן, זה משהו קצת אחר, זה משהו סמלי. הוא באמת לא יכול ללכת עם מעיל, כי זה מהבגדים שדרך אגב מיוחדים לכהן הגדול, אנחנו יודעים שיש 8 בגדים שהם ייחודיים, הוא לא הלך עם הבגדים, עם המעיל של הכהן, הוא הלך עם מה שנקרא מעיל קטן. משהו חיקוי, משהו קצת אחר, משהו סמלי. תכף ניגע בשאלה, למה מי? למה זה כל כך חשוב לה?
האם זה היה בגלל העובדה שהיא רוצה שיסתובב במשכן עם בגדים דומים לבגדים שהכהנים מסתובבים שם, או שיש פה מסר יותר עמוק, אבל בואו נגיע לזה עוד רגע. אבל אנחנו כבר מבינים עכשיו שהביטוי מעיל קטן, כמו שאתה שם ניסית לומר, הוא באמת מתייחס לא לגודל של המעיל, אלא זה איזה כינוי למעיל הזה, כי הוא מעיל אחר, זה לא המעיל הרגיל שהכהן הולך, וזה פותר את השאלה, בלי קשר לשאלה אם הוא מ... הוא גם יכול להיות מכהן, כי זה בגדי כהן גדול, אפילו אם הוא יהיה כהן זה לא פותר את הבעיה, אפילו אם הוא יהיה כהן גדול. זאת אומרת, הבן אדם הזה הולך עכשיו עם בגדים שהם דומים ל, אבל הם לא הדבר עצמו. הכתוב קורא לזה מעיל קטן. תכף ננסה להבין למה. עכשיו בואו נלך רגע אחד, נחזור לבני אלי. אחרי זה נבנה את כל הסיפור הזה כפרשה אחת שלמה. תראו מה כתוב על בני אלי. עכשיו אנחנו קוראים ביחד את פסוק י' ג', כולכם יודעים את ספר ויקרא מצוין. יהיה לכם עכשיו בוחן קטן בספר ויקרא, מי שלומד במכון זה ייחשב לו ל... לא יודע מה. ומשפט הכהנים את העם, כל איש זובח זבח, ובא נער הכהן כבשל הבשר והמזלג שלוש השיניים בידו. ויקה, וקיור, או ודוד, או בקלחת, או בפרור, כל אשר יעלה המזלג כך הכהן בו, ככה יעשו לכל ישראל הבאים שם בשילו. אתם יכולים להסביר לי מה כתוב כאן בעברית נורא פשוטה ברשותכם? מישהו יכול להסביר לי את הפסוק כאן על פי מה שהוא יודע מספר ויקרא בעברית פשוטה? רק אני אקרא עוד פסוק אחד כי זה יתפור את התמונה כולה. גם תרם יקטירון את החלב, ובא נער הכהן ואמר לאיש הזובח, תנה בשר לצלות לכהן, ולא ימך, לא ייקח ממך בשר מבושל כי אם חי, ויאמר אליו האיש, כתר יקטירון כיום החלב וקח לך את אשר טוב בנפשך, ואמר לו לא כי אתה תיתן, ואם לא לקחתי בחוזקה. מה כתוב כאן? תסבירו לי מה כתוב כאן במילים שלכם ברשותכם. כן, או תסבירו גם אתם, כן. מה כתוב כאן? מה, לא הבנתי. מה החטא של בני אלי? תסביר לי את החטא. אז לקחו חשבו, אוקיי, לקחו, זה החטא, בסדר. במשפטי אולמרט זה נקרא הסעיף הקל. לקחת אוכל שלא מגיע להם. מה הם עשו באמת? זה מצריך הבנה קטנה בחומש ויקרא, חברים יקרים. פסוק תדבר, מאוד חשוב. מה הם עשו? מה הם? אתם כולכם מדברים בשפות נהדרות של פרשני מקרא מעמיקים. אתם יכולים להגיד לי משהו פשטני, מאוד פשוט. מה הם עשו? ואז מה? מה קורה למקריב? מה קורה למקריב? יפה מאוד. הם לוקחים את החלק שלהם עוד לפני הקטרת החלב, ואז זה אומר שהמקריב בכלל לא יצא לידי חובת קורבן. פשוט נורא, אתם מבינים את הטרגדיה? אני חטאתי, ואני בא לבית המקדש כדי להקריב קורבן חטאת, ואני ילדתי, ואני רוצה להקריב קורבן, ואני בא, ומישהו לא מוכן לחכות. תראו איזה פסוקים מדהימים. תראו מה כתוב בפסוק ט"ז עכשיו, תנסו להרגיש אותו, הוא גורם לי באופן אישי דמעות. ויאמר אליו האיש, כתר יקטירון כיום החלב, וקח לך אשר תאווה נפשך, ואמר לו לא, כי אתה תיתן, ואם לא לקחתי בחוזקה. מה אומר האיש לבן שם? תעשה טובה, תחכה שנייה, תן לי להקטיר את החלב, כדי שאני אוכל לצאת ידי חובה, ואחרי זה, זה שאתה לוקח חלקים שלא שלך, זה כבר לא מעניין אותי, תיקח מה שאתה רוצה. זה בינך לבין הקדוש ברוך הוא. אבל תן לי לצאת ידי חובת הקורבן. את העניינים שלך עם הקדוש ברוך הוא, אם אתה לוקח את מה שמגיע לך או לא מגיע לך, זה אתה תתחשבן עם הקדוש ברוך הוא, אבל למה אתה פוגע בי? עכשיו בואו נחזור לתחילת הפרק. אנשים רוצים ללכת למשכן. למה אנשים רוצים לבוא למשכן? מה הם עושים במשכן? מקריבים קורבנות. אבל כל מי שמגיע למשכן ומקריב קורבנות, ממילא מה קורה לו? הוא לא יוצא ידי חובה. אז אנשים מפסיקים לבוא למשכן בשבילו. עכשיו אתם מבינים את הפסוקים הראשונים, יותר קל. מה כל הוויכוח שמזה אחר כך אנחנו עושים שיטת אלי והמדרש המפורסם בדרך שהולך בשנה הזאת הוא הלך בשנה אחרת וכו' וכו'. למה אנשים לא רצו לבוא למשכן? לפי מה שכתוב בפשוטו של כתוב, כי הסיבה המרכזית שבגלל אנשים נוהגים לבוא למשכן התייתרה. מה יעשה אדם? הוא יעלה לרגל, הוא יקריב קורבן, הוא יוציא כסף, הוא לא יצא ידי חובת הקרבת הקורבן, אז בשביל מה לבוא לשם? זה הסיפור שלנו, חברים. זאת אומרת, הסיפור של המשכן,
בשונה ממה שאנחנו חשבנו אולי עד עכשיו, זה לא שהעם הפסיק לבוא למשכן כי העם נהיה פחות דתי, לעם היה פחות אכפת ממרכז הקודש, לעם לא היה אכפת, זאת לא הסיבה. אנשים הפסיקו לבוא למשכן בגלל שהמשכן הפסיק להיות אפקטיבי מבחינתם, בגלל שהמשכן לא מילא את יהודו. בגלל שבמשכן בעצם קרה משהו מאוד מאוד חמור. אז עכשיו אנחנו מבינים את התמונה השלמה, נסכם אותה. יש לנו עם שלם שלא רוצה להמשיך להגיע למשכן בשילה, בגלל שם שני בני קהלי ופנחס, ויש ויכוח סמוי שהצגתי אותו בהתחלה, האם למרות המצב הזה, למרות שבעצם לא יוצאים ידי חובת הקרבת קורבנות, צריכים להמשיך לקדש את המשכן, ולראות במשכן מקום בעל משמעות, ובכל זאת להמשיך להיות למשכן כי זה עדיין כהנים להשם, או שמה, עם כל הכבוד, איך כתוב בסוגיות שמדברות על חורבן המקדש, בית שרוף שרפת. כאילו זה כבר לא מקדש, כבר לא, מה שקורה שם עכשיו הוא סותר את, את המהות העמוקה ביותר של המושג משכן, אז אין למה לבוא לשם. זה לא משכן, תודה רבה לכם, אין מה לבוא. זאת הנחת היסוד הראשונה. על יסוד ההנחה הראשונה, אנחנו מבינים עכשיו את הסיפור של ההתנגדות להגיע לשם. וממילא גם אפשר להבין עוד רובד מדוע חנה לא רוצה לבוא למשכן, כי גם אומרת, מילא הייתי בא למשכן והייתי מתפיית להשם והייתי מקריבה קורבן והיה קורה משהו ואולי הייתי נפקדת, מילא, אבל מה יקרה שם? אני אבוא לשם ויהיו שם שני אנשים והם יהרסו את כל מה שאני עושה, אז בשביל מה אני צריכה לבוא? עכשיו השאלה מה היא אמרה לו, מה זה? כן, בבקשה. או מלשון הפסוקים כאן שקראתי עכשיו, משמע שזאת אווירה כהנית כללית שבני אלי מנחים, מנחילים סליחה לכולם, זאת המשמעות. ברור שיש עוד כהנים, אבל שים לב שהפסוקים כאן כשהם מתארים, הם מתארים איזשהו דו שיח בין אדם לבין הכהנים שיש במשכן, אז כנראה שהדומיננטיות וההשפעה והשאלה המרכזית שהם מייצרים היא מאוד מאוד לא פשוטה, בסדר? כנראה שזה העניין. עכשיו בואו נחבר את שתי השוואות ותראו כמה היא קשורה. כשאני קורא את הפסוקים על בני אלי, רק אני קורא את הפסוקים, סליחה, נלך לפי הסדר, כשאני קורא את הפסוקים על אלי, על שמואל סליחה, שכתוב, כמו שקראנו מקודם, אם אתם זוכרים, והנער היה משרת את השם את פני אלי הכהן, בסדר? ומיד אחרי זה כתוב, ממש בהנגדה, ובני אלי בני בליעל לא ידעו את השם, אני מיד שואל את עצמי שאלה מאוד פשוטה, והיא, חברים, אני שואל רק שאלות פשוטות, והיא, אוקיי, אז מה השאלה? איפה אלי, מה הוא עושה, ועוד שאלה פשוטה, יפה. עד כאן שאלה ראשונה פשוטה, מצוין, אבל זאת שאלה שאפשר לשאול אותה כמעט על הרבה מאוד תלמידי חכמים גדולים שאני מכיר, איך יכול להיות שהבנים שלהם, אבל תכף נתייחס אליה, אבל זאת שאלה מצוינת, ושאלה שנייה, והיא, והיא פשוטה, הכי פשוטה בעולם. זה תכף נראה, זה השאלה הראשונה. כל השאלה של יחסים בין אלי לילד, זאת שאלה אחת. איך יוצא אלי לילדים כאלה, מה פתאום אלי לא אומר להם, וכולי, זאת שאלה אחת. אבל שאלה השנייה, פשוטה. חברים, שאלה פשוטה. למה חנה שולחת את הבן שלה לחיות במקום כזה? אם הסברנו שזאת תופעה שמייצגת את האווירה במשכן באופן כללי. ואם שני הבנים של אלי הם הדמויות הדומיננטיות ביותר בתוך כל המערכת הזאת. ואם הם אלה שמשרים אווירה כהנית שלמה. ואם הם עד כדי כך, למה חנה שולחת את בנה למקום כזה? ואז ברור כל הזמן המשחק שיש בפרק, בפרק ב' בין בני אלי לבין שמואל, ברור המשחק. אז כנראה שהתשובה נמצאת בדברים שעמדנו עליהם מקודם. כנראה. אני מציע כיוון מחשבה ששמעתי אותו פעם באיזה ככה שברי רעיון באיזה שיחה שהייתה לי עם הרב עוזי ביננפלד, ואני רוצה ככה, אני חושב שיש פה רעיון אמיתי, בואו ננסה לפתח אותו קצת. יש טעות מאוד גדולה בשאלה למה לובשים מעיל. בדרך כלל אנשים חושבים שלובשים מעיל כדי להתחמם, וזה לא נכון. לובשים מעיל כדי לשמור על חום הגוף. זה נקודה ראשונה. זאת אומרת, כשאנחנו שולחים מישהו למקום שיש בו סביבה מקולקלת,
האם אנחנו חושבים, האם אנחנו מקרינים לו, אנחנו מאמינים בך, יש בך כוחות, יש בך עוצמות, אם תשמור על האישיות שלך תגיע רחוק, או שאנחנו משדרים איזושהי אווירה של פחדנות. במידה מסוימת, כשאני נותן למישהו מייל, אני אומר לו, תשמור על חום הגוף שלך. יש בך כוחות, אני מאמין בך. אתה יכול להיות מצוין. זו אפשרות אחת ששמעתי פעם, שהיא בהחלט מדברת עם הקשיים שאנחנו מעלים עכשיו. אבל יש משהו יותר עמוק. כשאני שולח מייל קטן, כשאני נותן מייל, ואני קורא לו מייל קטן, אני אומר דבר נורא פשוט. תראה, במשכן נמצאים כהנים רגילים, ונמצא כהן גדול. והכהן הגדול יש לו בגדים שאין לאף אחד. אז אתה תלבש כמו מעיל, כי אני רוצה להגיד לך, בני היקר, כל שנה מחדש, תסתכל עליו, אל תסתכל עליהם. כלומר, אני אתן לך בגד שדומה לכהן הגדול, כדי להגיד מי המודל. כלומר, במעיל הזה יש בעצם שתי אמירות מרתקות. האמירה האחת זה, אני מאמינה בך, תשמור על חום גופך, והאמירה השנייה, אם כבר אתה מחליט להסתכל, תסתכל על מי שיש לו מעיל, לא על הכהנים הרגילים. כהנים רגילים עזוב. יש שם אחד שיש לו שמונה בגדים שונים, ולכן הוא הולך עם אפוד ובד ועם מעיל קטן, דמה, הכל דמה, לא אמיתי, כדי להגיד, אני מהצד הזה של הסיפור המשכן, אני לא מהצד הזה. כאילו חנה אומרת לשמואל שכשאתה נמצא בסביבה בעייתית, אתה צריך שני תנאים כדי להיות מסוגל להתמודד עם האתגרים שהסביבה מציבה אותך בפניהם, מציבה אותם בפניך, סליחה. הדבר הראשון שאתה צריך זה המון חום פנימי, כלומר אמון בעצמך, אמון בכוחות שלך, והדבר השני שאתה צריך, אתה צריך איזשהו מודל לחיקוי, אתה צריך מישהו שאתה צריך לעמוד מולו, להסתכל עליו ולהגיד, לפחות יש לי מצפן, יש לי GPS, אני יודע לאן אני הולך. ואת זה היא עושה כל שנה מחדש. זה משהו שצריך להזכיר אותו, לתזכר אותו, אחרת יש שחיקה, היא חוזרת כל שנה ושנה ומביאה אליו אותו מעיל קטן, פעם מביאה לו מעיל קטן במידה 12 ופעם מעיל קטן במידה לארג' ופעם מעיל קטן במידה, המעיל קטן כאן זה המעיל דמה, המעיל הדומה, לא מעיל אמיתי, זה לא מעיל של כהנים כי אתה לא כהן, ואתה לא כהן גדול אז אתה לא יכול ללבוש מעיל, היא מביאה לו סמי מעיל וסמי אפוד וחגור ובעל, סמי בגדים, אותם שמונה בגדים של כהן גדול, היא מביאה לו אותם כדי שהוא יזכור על מי להסתכל, כדי שהוא לא ייפול שם. ואז בעצם יוצא שכל הפסוקים האלה בפרק ב' מכילים בתוכם שני סיפורים מפעימים. גם את ההשוואה בתוך המשכן בין שני הקבוצות הילדים האלה, בין הכהנים לבין שמואל מצד שני, וגם את הדרך שבה חנה מחנכת את בנה, נותנת לו כלים להתמודד עם הסיפור הזה. אוקיי. תראה, אני בדרך כלל כששואלים אותי שאלה כזאת, נותן עכשיו הרצאה של שעה וחצי להבדל בין בית ספר ממלכתי דתי לבית ספר פרטי. יש פה המון המון שאלות, נגעתי בזה, זה השאלות הממלכתיות. הוויכוח היה, האם אנחנו נבטל את המקדש, את המשכן במקרה הזה, נבטל, לכן פתחתי בוויכוח של פסוק ב' בפרק, בספר. האם נבטל את המשכן בגלל הכשל, או נתמודד על העיצוב שלו? זה הוויכוח של פסוק ב', ושם שני בני אלי יכולים, כהנים להשם, אדוני, עם כל הכבוד, יש פה עם ישראל, יש פה משכן, אז מה, אז נהרוס עכשיו? אז נפרק, נפריט, נעשה משכן לכאלה ומשכן לכאלה? זה הדיון. זה הדיון פה. כן. נכון, אבל לא, לכאורה, לא בסיטואציה של הישאל השואל. נכון. עכשיו נתייחס לשאלה הראשונה, כי טענתי שהכתוב מתייחס גם לשאלה הראשונה, וזה מה קרה בין אלי לבנים שלו ולמה זה קרה. ופה אנחנו בעצם מגיעים ממש לנושא היום הזה לטעמי. אז נקרא בבקשה את הפסוקים הבאים, ואחר כך נחזור ברשותכם לתחילת הפרק, כדי לנסות להבין כמה וכמה מהדברים שאנחנו דילגנו עליהם. סליחה רגע. כן, אם כן כך, ואלי זקן מאוד, פסוק כ' ב', ושמע את כל אשר יעשו בניו לכל ישראל, ואת אשר ישכבון את הנשים הצובות פתח אוהל מועד. ועכשיו שימו לב בבקשה למילים הבאות. ויאמר להם,
למה תעשון כדברים האלה, סליחה, אשר אנוכי שומע את דבריכם רעים, מאת כל העם אלה. על בניי, כי לא טובה השמועה, אשר אנוכי שומע מעבירים עם אדוני. אז קודם כל, לפני שנגיע למהות, המהות היא פסוק חפי, נתחיל בתקלה הראשונה שיש הרבה פעמים להורים בחינוך הילדים שלהם, וזה שבדרך כלל כל מה שהילדים שלהם עושים זה רק שמועה. בסדר? שמואל מתייחס לתופעות שהוא שומע כשמועה. מתייחס לתופעות שהוא שומע כשמועה. עכשיו אתם מרשים לי לומר שיש להניח שמעמדו של אלי ותפקידו והערכה הרבה שהעם רוחש לו גורם לכך שכנראה שעד שהשמועה הגיעה לאוזניו כבר קרו לא מעט דברים במציאות. עד שאנשים מעיזים, כן, שהמנהיג הגדול והדגול ישמע על המעללים של הילד, לוקח זמן. אתם מרשים לומר את הערכה הזאת. אבל הוא כבר שומע, והוא מתייחס לזה כשמוע. הוא לא מתייחס לזה כדבר שצריך להתמודד אותו באופן עמוק. זה דבר ראשון. נורא מעניין, תקראו, קראתי לפני כמה שנים ראיון שהיה בעיתון מעריב עם דוקטור אפרים שח, הבן של הרב שח ראש שיבת פונוביץ', זכר צדיק לברכה, שהוא באבונותיו של הרב שח יצא מזרוחניק. היה גר שנים רבות בשכונת בית וגן בירושלים וכולי, ויש לו נכד לא דתי. סיפור נורא מעניין שם בתוך כל הסיפור הזה. שתי דוגמאות מדהימות שככה יצא לי, אני אגיד לכם למה הגעתי לסיפור הזה עכשיו עוד פעם. ביקשו לנו לפני כמה זמן להעביר שיעור על רב שמעון שקופ. על מי הוא היה? מעניין מאוד. ותוך כדי הלימוד, הגעתי לאנקדוטה מרתקת על רב שמעון. כולם יודעים מי זה רב שמעון שקופ, אחד מגדולי ראשי הישיבות בדור האחרון, וכולי וכולי וכולי, ויש הרבה הרבה מה לספר על הדמות המורכבת מבחינה לימודית, אבל יש פרט אחד שכמעט אף אחד לא יודע, והוא מתברר בצורה מאוד מאוד עמוקה דרך מותה של ביתו, שהורישה את הארכיון שלה לאוניברסיטת בר אילן. עכשיו, מה זאת אומרת מותה של ביתו? אז שימו לב לסיפור. סליחה, נכדתו. שימו לב לסיפור. יש מרגל, סליחה, אני חוזר בי עוד פעם, ביתו. לא, צדקתי מה שאמרתי. יש מרגל ידוע שנקרא אורי אילן. לא יודע אם שמעתם על המרגל, איש קבוצת גן שמואל, נפל בשבי, השאיר פתק בכל איברי, בתוך המדים שלו, בכל מיני מקומות. לא בגדתי. סיפור בשנות ה-50 היה סיפור גבורה ידוע. מה שלא יודעים, שהוא נכד של רב שמעון שקופ. זאת אומרת, אורי אילן הזה הוא הנכד של רב שמעון. כלומר, הבת של רב שמעון נתפסה לציונות, והפכה להיות חניכת השומר הצעיר, ועברה לגור בקיבוץ גן שמואל, והתחתנה עם האדון אילן, ונולד להם ילד, והילד הזה הוא אותו אורי אילן שנפל בשבי. עד כאן, בת של ראש שיבה, עד כאן הסיפור. הדבר המדהים, זה ההתכתבויות שיש בין רב שמעון לבת שלו, כשהוא נמצא עדיין בגרודנה, והיא כבר נמצאת בגן שמואל, ההתכתבויות שלו איתה. וכשאתה קורא את המכתבים, איך הוא מברך אותה, אתה שואל את עצמך שתי שאלות. או שהוא חי בסרט, מה הוא לא יודע, כאילו הוא כותב לו כל הזמן, ועד הוא בן זוגך בחיים של יראת שמיים, והשכינה שורה על ראשיכם, והדבקות באהבת התורה והארץ, וזה חוזר בכל מכתב עוד פעם. אז יש שתי אפשרויות, או שכשרב שמעון כתב את הכתובת על המעטפה, גן שמואל, הוא לא ידע מה זה גן שמואל, זאת אופציה אחת. או שרב שמעון התחפש קצת לברסלבר, ולימדו אותו שתחשוב טוב יהיה טוב, אז הוא אמר, נכתוב להם צדיקים, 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 אולי מי יודע יקרה משהו. או שכולנו כהורים, יש לנו איזושהי תופעה של העלמת עין. ואנחנו סבורים שזה זמני, וזה רק איזה... ואם יש שותף, אם יש בן או בת זוג, זה תמיד קרה בגלל הצד השני, זה אף פעם לא קרה בגלל הילד שלנו. הילד שלנו הוא צדיק, הוא הכיר בחורה, והיא לקחה אותו למקומות אחרים. רק היינו מצליחים להפריד ביניהם, הכל היה מסתדר מצוין. ועוד כל מיני דברים שהרבה פעמים הורים אוהבים מאוד לספר לעצמם. וזה ממש ממש מטריד לקרוא את אסופת המכתבים שרב שמעון והבת שלו מחליפים ביניהם. ואתה שואל את עצמך, מה קרה שם? אותו דבר, אפרים שח מספר על זה שהוא סיפר לאבא שלו כבר מה הוא, ואבא שלו לא, כאילו בפגישה הבאה חזר לדבר איתו בשפה
הרב שח, כאילו, לא, כלום לא קרה. זאת אומרת, אנשים, אז שוב, למה זה? תחשבו לבד. אחת מהאופציות שאמרתי עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לנעליים האלה, אבל עובדתית, זאת שאלה מרתקת. אז אלי, שמועה. זאת שמועה. אבל כאן הפסוק, הפסוק הבא שם לנו דבר נוראי מול העיניים. ותראו את הפסוקים האלה. אם יחטא איש לאיש, ופיללו אלוהים. ואם לאדוני יחטא איש, מי יתפלל לו? אם אני מבין נכון את הפסוק, אומר אלי לבניו, אם חטאת בחטא שבין אדם לחברו, אז אתה יכול לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, השם ישפוט ביניכם והעסק יסתדר. אבל אם נבך חטאת בחטאים שבין אדם למקום, איך תכפר על זה? ואם אני מבין את עומק המשפט של שמואל, ששמואל שומע כשהוא נמצא שם במשכן, ואם אני מבין את עומק התורה שבני אלי שמעו כל הזמן, זה שבמידה מסוימת עבירות שבין אדם לחברו אפשר לסדר, ועבירות שבין אדם למקום אי אפשר לסדר. עבירות שבין אדם לחברו, אם יחטא איש לאיש ופיללו אלוהים, פלל, תן צדוק, נעשה משהו. ואם לאדוני יחטא איש, מי יתפלל לו? יש פה דבר נורא. אולי בעצם, עכשיו נחזור לפסוקים שמקודם קראנו, כאשר הם באים לפני השם, אותם אנשים להקריב את הקורבן, והם מבקשים, הם מבקשים מהבנים, חכה רגע, תן לי רק לגמור, כתר לי זעיר, רק אני אקטיר את החלב. אז העבירה היא עבירה בן אדם למקום ובן אדם לחברו. איפה נמצא הכשל הגדול שם באותו משכן? כאשר הם לוקחים, זאת אומרת, אני מבין, אם זה כבר קורבן, והם לקחו את מה שלא מגיע להם, בן אדם למקום. אבל אם זה בכלל לא קורבן, עוד לפני שבכלל זה מתחיל על קורבן, הוא לוקח את זה. ואולי בעצם הפרק הזה רוצה לומר לנו את אחת האמירות הקשות ביותר שאנחנו לא נוטים לומר ולחנך על פיהם. אולי הכשל מתחיל, כי כשאתה גדל בחברה שבה עבירות שבין אדם למקום הם הדבר החמור ביותר שיש, ועבודות שבין אדם לחברו הן זניחות, או הן ברות פתרון, או הן בדרגת חיוב נמוכה יותר, וכל אחד יבחר את מה שהוא רוצה עכשיו, אבל הן לא באותה מדרגה כמו עבירות שבין אדם למקום, אולי פה בעצם מתחיל הסיפור של שמואל לעומת בני אלי, בן אלי ובניו. אולי במקום שבו מגדלים ילדים, בלי רגישות חדה ועמוקה לעבירות שבין אדם לחברו, אולי במקום הזה מתחיל הכשל הגדול. כלומר, אם אני צריך עכשיו לקחת את פסוק קפה ולקרוא אותו, והפירוש למען הסר ספק נמצא בפנקס י"ג של הרב קוק זצ"ל בשמונה פרקים, בפנקס י"ג, שם הרב קוק בעצם מדבר על כך שהעניין פה זאת העובדה שאצל אלי החטא האלוקי הוא גדול יותר, הוא חשוב יותר מהחטא האנושי, ואין פה בעצם הבנה במערכת היחסים של בין אדם לאלוקים, שבעצם מערכת היחסים בין אדם לאלוקים היא כזו. הרב קוק אומר שם אמירה מדהימה, שמערכת היחסים בין אדם לאלוקים אומרת שגם בין אדם לאדם זה אלוקי, שגם בין אדם לאדם זה בעצם איזושהי דרישה אלוקית. אם אנחנו גדלים בבית שבו היחס לאחר זוכה למדרגת חיוב אחרת מאשר היחס לקדוש ברוך הוא, שם בעצם מתחיל החורבן של המשכן, שם מתחיל ההתמוטטות של כל הסיפור, שם בעצם קורה הפירוק הגדול. וככה אני בעצם רוצה להבין את הסיפור של תחילת ספר שמואל. אני בעצם רוצה להבין את הסיפור של תחילת ספר שמואל ממצב שפירוק גדול של המערכת כולה, ואני רוצה ברשותכם להוסיף עוד שתי ראיות. הראיה הראשונה זה שמי שיש לו תנ"ך, אני מתנצל, שכחתי להוריד אותו כשירדתי, מי שיש לו תנ"ך יודע שהספר הקודם, ספר שופטים, מסתיים במילים, באים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה, והפסוקים שלפני כן אנחנו מוצאים איזושהי מציאות נוספת, נוראית, בעקבות חטא פילגש בגבעה, שבו כל אחד הולך לאוהלו, כל אחד הולך לנחלתו, כל אחד הולך למשפחתו. כלומר, יש התפרקות של הסולידריות, יש התפרקות של הביחד, יש התפרקות של הממד הלאומי, יש התפרקות של הממד של השייכות, הכל מתפרק.
וכאן אנחנו ממשיכים בעוד ממד אחד של התפרקות של כל הסיפור הזה. אנחנו ממשיכים בעוד ממד אחד של התפרקות של הקשר בין אדם לאדם. אנחנו ממשיכים בעוד ממד שבו אנשים מזלזלים. הם נורא דתיים, הם נורא נורא דתיים. אם יחטא איש, להשם, מי פיללו, נורא והיום. מסתומה, אני מרשה לעצמי לומר שבני, יש לנו איזו נטייה, ואני רוצה להזהיר את עצמנו מהסיטואציה הזו, כי זה יהיה נורא. אפשר לראות את בני אלי כאיזה סוג של מה שקוראים היום בעולם החרדי שבאבניקים. ולא היא, ולא היא. אם תעשו את זה, אז אתם עושים עבודה קלה. אלא יש פה התייחסות לא מספיק נכונה לדקדקנות בעבירות שבין אדם לחברו, לעומת העבירות שבין אדם למקום. כששמואל אומר להם את הדברים האלה, מה אתה אומר? כן. זה מה שאמרתי, רק אמרתי, אל תעשה לעצמך עבודה קלה, יכול להיות שבתפילת 18, הם בכלל לא צדיקים, אבל יכול להיות שבתפילת 18 הם יתפעלו נורא חזק. יכול להיות. זה השיח לפחות שאלי אומר, או מדבר איתם. מהשיח, מהשפה שהם שומעים מאבא, אוקיי. נסתפק בביטוי בחינוך ל... לא בהתנהגות האישית, אלא בחינוך ל, כשהוא עמד מול ילדיו, זה לא בא לביטוי מספק. אז אני אומר עוד פעם, ממה שאני מכיר בכתובים, ואני רוצה מאוד להישאר נאמן, אלי לא העמיד בפני בניו באופן מספיק עמוק את המשמעות של חינוך לבין אדם לחברו. את זה אני מוכן, זה אני אומר. הרסת לי את הכל עכשיו. לא נורא. אתה יודע שאמר לי פעם מישהו משפט יפהפה, מה ההבדל בין עולם האקדמיה לעולם התורה? אתה יודע מה ההבדל? אחד ההבדלים, שבעולם האקדמיה, את זה אני מכיר היטב, אתה כותב משהו, ואז אתה בא למנחה שלך, ואתה אומר לו, תשמע, יש לי רעיון חדש, מבריק, מצאתי כך וכך וכך, אז מה הוא אומר לך? זה כבר נכתב במאמר בשנת, אז מה אתה אומר? איזה בסה הוא לקח לי? לעומת זאת בעולם התורה, כשאתה בא לרם שלך, ואתה אומר לו, תשמע, יש לי רעיון, חבל על הזמן, חשבתי על איזה חידוש גדול, והוא אומר לך, היי, את זה כבר כתב הרמב"ן, אז מה אתה אומר? ברוך שכיוונתי. כנראה שזה אחד ההבדלים הגדולים. אז ברוך שכיוונתי לדבריך. אני רוצה לגעת בעוד נקודה אחת שפתחתי אותה, והיא בעיניי מאוד, כן. אני ממש מתנצל, אני לא שומע אותך, בגלל המזגן פה מעליי, כן. אני לא יכול לענות על השאלה הזו בלי לעבור עכשיו על איסורי לשון הרע, אבל אני אעשה את זה בעדינות. אתה יודע מה זה חיות הקודש? אתה יודע מה זה, אני לא צוחק, אני שואל, אתה יודע מה זה חיות הקודש? אתה חושב שחיות הקודש זה מהקדושה, נכון? באופנים וחיות הקודש, ככה אתה חושב, נכון? אבל יש ביטוי כזה על חסידות מסוימת שאומרים על החסידים שלה שהם בדרך כלל בגובה של 1.90 מטר כשהם שוכבים וכולי. תשאל את, נגיד את זה אחרת, בירושלים היו אומרים, תשאל את פורוש, הוא יסביר לך מה זה חיות הקודש. היה פעם יהודי, מנחם פורוש, תשובה, יש אנשים שמתפללים הרבה ובין אדם לחברו, כנראה זה לא מספיק פשוט. כנראה, צר לי, לא מספיק פשוט בכבישים, לא מספיק פשוט בתברואה של בין אדם לחברו, לא מספיק פשוט באיכות הסביבה, לא, כנראה, כנראה באיכות, אני אגיד אמירה שהיא נורא, אני אגמור את המשפט, אני חדד את עצמי יותר. כנראה שקשה לרובנו לחדד את כוחות הנפש שלנו באופן כזה שנצטיין בשני התחומים גם יחד. כנראה. ועכשיו עומדת פה שאלה, אז מה? וכנראה גדלו פה אנשים שהם קיבלו מסר מוטה. אני מאוד מתרגש שזה כל כך פשוט לך, אני חייב לומר, אני לא אומר את זה בציניות, אני באמת מתרגש. אבל זה לא כך פשוט, אני מצטער. תבוא הייתי סיור אחרי זה, אני אעשה לך. צריך סיור אחרי זה. לא פשוט, בכלל לא פשוט.
תקרא, קנה, תביא לי חשבונית, אני אחזיר לך את הכסף, תקנה המודיע ויתד נאמן יום אחד, ותחזור לאחר, ותגיד לי אם זה הולך ביחד. לא, אני מסביר לך שזה לא כזה פשוט שמי שמקפיד כביכול בבין אדם למקום, הוא גם מצטיין בבין אדם לחברו, זה לא כזה פשוט. לך זה פשוט, זה לא פשוט. צריך להגיד את זה. זה לא פשוט, לך זה פשוט, ואני שם, זה לא פשוט. עכשיו אני רוצה לחזור רגע להערה האחרונה ולסגור איתה את העניין כדי שנעמוד בזמנים. לא יודע איך זה בישיבות האחרות, פה לא עומדים בדרך כלל בזמנים, ואמרו לי שהיום אני חייב לעמוד בזמנים כזה, אני לא יודע איך זה אצל האחרים, אז, אבל אני בתור מערך התנהג יפה, אז אני אסיים בזמן. השם צבאות, אתם זוכרים את הנקודה הזאת, אמרנו אותה בהתחלה, היא מאוד נכונה. אז לא יודע אם אתם יודעים, זוכרים, יש שיר נהדר של רחל, אורי. בן לא היה לי, אורי וכולי, נכון? והיא שם קושרת את הסיפור של חנה. וזה נורא מעניין מה ההבדל בין להתפלל להשם ללהתפלל על השם. להתפלל להשם זה לגיטימי לחלוטין, אבל זו תפיסה אגואיסטית במידה מסוימת. כלומר, יש לי צרכים, אני בא לריבונו שלם ואני מתפלל להשם שהוא ימלא את צרכיי. השם צבאות, מסבירים המפרשים, צבאות זה כמו צבת בצבת אחוזה, זה חיבור. וכשאני מתפלל על השם צבאות, אז אני כאילו אומר, ריבונו של עולם, זה לא רק אינטרס שלי, זה גם אינטרס שלך, אנחנו שותפים. להתפלל על השם, זה כאילו בן אדם בא ואומר לקדוש ברוך הוא אמירה נוראית, אבל תראו איזה אמירה קשה היא. אתה אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע ריבונו של עולם, אני באופן אישי אתמודד עם זה שאין לי ילד, אבל אתה חילול השם. אני מתפלל לך כל כך הרבה, אני מתפלל עליך, בשבילך ריבונו של עולם. הרי אנחנו אחד, הרי אני ואתה מאוחדים. הרי אני ואתה, אני באמת חנה ברמה האישית האגואיסטית שלי, ברמת הבן שלי, אני מוכן לוותר על זה. אבל העובדה שהאוי למראה, שבן אדם מתפלל לריבונו של עולם כל הזמן, שבן אדם ממש מרגיש שהוא השם צבאות, שהוא עם ריבונו של עולם צבת בצבת אחוזה. מה זה צבא? צבא זה אנשים שמחוברים, זה קבוצה מגובשת שהולכת ביחד, זה נקרא צבא. אנחנו ביחד, אני ואתה, אז בשביל שנינו שיהיה לי ילדים. לא רק בשבילי, זה להתפלל על השם, זה לא עליי. זה השם צבאות. ולמה זה חשוב במהלך שאמרנו עכשיו? כי הטיעון שאני רוצה לומר, הוא שכל המהלך שספר שמואל עושה בתחילתו ובהמשכו, זה ההתנתקות מהתפיסה האגוצנטרית שהייתה מאוד מרכזית בספר שמואל, זה ההתנתקות מהמהלך של חיים שבהם אנשים דואגים לעצמם לקהילתם, שמאוד בולט בפרשיות של ספר שופטים ותחילת ספר שמואל, והמעבר משופט למלך, שהוא בעצם דאגה לכלל, המעבר לתפילה של השם צבאות, והמעבר לחברה שמבינה שאי אפשר לנהל חיים דתיים רק בין אדם למקום, אלא צריך גם בין אדם לחברו. יום טוב לכולם.